לסדר, לחדד, לחשוב, סנטר, לחשוב לחדד. על הרעיון הזה. תודה רבה, רבה, רבה. דוקטור מנהל, תודה רבה לך. תודה לך. ואנחנו עכשיו עוברים לנושא סופר סופר חשוב לדעתי, ומאוד מאוד שכיח. אנדומטריוזיס. איך מאבחנים ומה הטיפול של המחלה הכל כך שכיחה הזאת בישראל? אנחנו רוצים להגיד שלום לפרופסור ישי לוין, מנהל מחלקת נשים והמרכז לאנדומטריוזיס במרכז הרפואי תל אביב, בית חולים איכילוב. שלום לך. ברוך הבא. אנחנו אומרים מאוד מאוד שכיח, אנחנו מתכוונים לכ10% מהנשים בגיל הפריון. כן. אנחנו בעבר, אני חושב שאולי עד לפני משהו כמו 15-10 שנים, המחשבה הייתה שמדובר במשהו שהוא משהו נדיר, וגם השיטות שלנו לאבחן ולטפל היו ככה פחות מבוססות. היום אנחנו חושבים שהמחלה הזאת היא מחלה מאוד נפוצה, הרבה יותר נפוצה ממה שחשבנו. האמרה הזאת שאת אישה ולכן כואב לך במחזור, זאת אמרה שהיא כבר לא מקובלת, זאת אומרת, וואו. זה בסדר שיהיו כאבים, אבל זו שאלה מאוד חשובה, איזה כאבים ועד כמה הם מגבילים את הפציינטי. אנחנו כבר לא מקבלים את זה היום, ואנחנו רואים היום לפי הערכות שונות ולפי מחקרים שונים ולפי עבודות שונות שנעשו בהרבה מדינות בעולם, גם בארץ אגב, שכנראה שהשכיחות של המחלה הזאת היא הרבה הרבה יותר גבוהה ממה שחשבנו, והיא עומדת על בערך 10% מהאנשים בגיל הפריון. אז איך אישה יודעת שהיא סובלת מאנדומטריוזיס ולא מכאבי מחזור רגילים? כמה סימפטומים? נכון, אני חושב שזה קשה, אישה קשה לה לדעת אם יש לה אנדומטריוזיס או לא, אבל בשביל זה באמת יש את השירותים הרפואיים ואנחנו יכולים לעשות את ההבחנה. אבל אני חושב שכחוק אצבע אפשר להגיד שאם אישה משתמשת בהרבה מאוד תכשירים נגד כאבים, הרבה מאוד תרופות נגד כאבים, האם אם זה גורם לה לא לצאת מהבית או לבטל ימי עבודה. כאבים מאיפה? נכון, ואגב זה אפשר גם להגיד שהסימפטום הוא לאו דווקא רק כאבי מחזור. זאת אומרת, המחלה היא מחלה מגוונת שפוגעת בהרבה איברים, בדרך כלל בחלל הבטן, אבל גם לא רק. נכון, היא יכולה לגרום גם לקושי להירות, היא יכולה לגרום לכאבים משמעותיים בזמן המחזור, היא יכולה לגרום לכאבים ביחסי מין. הנה, אנחנו רואים עכשיו את השקף על דבריך, ושנבין בעצם מה זה אנדומטריוזיס. נכון, אז אולי באמת אני אסביר טיפ-טיפונת. אנדומטריוזיס זו מחלה שבה באופן כללי אנדומטריום זאת הרירית של הרחם, או הרקמה שמצפה את החלק הפנימי של הרחם, וזאת גם הרקמה שבכל פעם שיש מחזור היא מתקלפת החוצה ויוצאת בתור שטף וסת. זה דבר שכולנו מכירים. אלא שבאנדומטריוזיס הרקמה הזאת לא נמצאת רק במקום שהיא אמורה להיות בו, היא נמצאת גם באזורים אחרים, ויש הרבה תיאוריות שעומדות בבסיס של הסיבה לאנדומטריוזיס. אנחנו רואים את זה בצורה של ענבים כאלו, אשכולות ענבים אדומים כאילו בכל מיני מקומות. נכון, אז אפשר אולי להסביר על בסיס לפחות אחת מהתיאוריות, איך שבזמן שיש מחזור חלק מהשטף וסת הזה לא רק יוצא החוצה לנרתיק והחוצה מה שאנחנו רואים, אלא גם נכנס דרך החצוצות ובעצם מתנקז לאגן. ואז כמו שאתה הראית, במקומות שבהם יש את האשכולות האלה או את המוקדים האלה של אנדומטריוזיס, אנחנו קוראים לזה מוקדים של אנדומטריוזיס, בעצם התאים האלה שותלים את עצמם, וקצת בדומה למחלה שהיא מחלה ממארת, זה כמובן לא מחלה ממארת וזה לא סרטן, אבל התאים האלה יש להם יכולת לשתול את עצמם באיברים של האגן, ואז הם מגיבים כמו שהאנדומטריום, שרירית הרחם מגיבה בכל פעם שיש מחזור. זאת אומרת, הם מסגסגים, הם אחר כך מדממים בזמן שיש מחזור, רק שכמובן הדימום הזה לא יוצא החוצה, אלא יוצר תהליך, וזה גם הבסיס למחלה, שהוא תהליך כרוני, דלקתי, שנמצא באגן ובאזורים שסמוכים לשחלות ולרחם ולחצוצרות. תגיד, אנדומטריוזיס זה משהו שיכול להתפתח? זאת אומרת, עם העלייה בגיל? לא ספק, זאת מחלה שהיא מחלה כרונית, היא מחלה פרוגרסיבית, היא מתפתחת. זאת גם הסיבה אולי שמאוד חשוב להבחן אותה מוקדם ולתת טיפול כדי למנוע את ההתפתחות שלה. אנחנו ראינו פה מחלה שבאה לידי ביטוי באמת על הרחם ועל החצוצרות ועל השחלות, אבל המחלה הזאת יכולה להיות באמת מחלה מאוד מפושטת. אגב, יש לנו מקרים שבהם יש אנדומטריוזיס על השרעפת למשל, או יש מקרים שיש בהם אנדומטריוזיס של הריאות, נשים בזמן המחזור משתעלות דם, זה גם כן אחד מהביטויים היותר נדירים, אבל קיימים של המחלה הזאת. וצריך לומר שכדי להבחן את זה בצורה נאותה, צריך ללכת למישהו שהוא לא רופא, רופא או רופא, אנשים שמתמחים בזה ולא נכון. טיפול כללי, כי אז ההבחנה תהיה מדויקת. גם על זה... כן, גם על זה יש הרבה עבודות, וזה מראה שיש לנו איחור, שהוא איחור ממוצע של הבחנה של אנדומטריוזיס בסביבות 10 שנים. לוקח בערך 10 שנים לעשות הבחנה של אנדומטריוזיס. של סבל. זה תמיד צריך להיות בראש. בטח. פרופסור ישי לוין, אני מאוד מודה לך שעשית לנו סדר, והעלית את זה למודעות. חשוב, חשוב מאוד. חשוב, חשוב.
סיימנו. מזמינים אתכם לפנות אלינו במייל שלנו עם שאלות או הצעות, רעיונות מה שבא לכם, info.status.gmail.com, אתם מאוד מוזמנים. בטח, ואנחנו נהיה כאן בכל יום שלישי ושישי בשעה 12 עם סטטוסקופ, מגזין הבריאות שמביא לכם את כל מה שאתם צריכים לדעת בעולם הבריאות והרפואה. ואנחנו רוצים להגיד תודה לכל מי שהתארחו אצלנו היום, ותודה לך, טלי. תודה גם לך, איתי. אנחנו נתראה בתוכנית הבאה. בטח, לכו להתחסן לקורונה ולשפעת. התוכנית משודרת בחסות פיצה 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 בצק לפיצה של אוסם בונג'ור, קל לשדרי כל ארוחה. אני עברתי מהתלטות להתנסות בביקיור, ותכלס זה עובד לי. חדש בישראל, טינקו פלור 1S3, שוטף רצפות על חוטי חכם. כשבוחרים בדיור מוגן, בוחרים בטוב ביותר. בית בכפר, הדיור הכי מוגן שיש. הם משוכנעים שיש להם תיק סגור.